פתחים תלבושות ואיפור, יראו אותם הם שוב משננים שירים וגם פתאי קישור. אנחנו משתכלים בהם ובנו, נדמה שגם הם קצת רועדים. החגיגה הזו היא של כולנו, חגיגה תוכניות הילדים. אז בואו ונדרש היום חג, בואו גם אתם ונתקשר. בואו ונדרש היום חג, כי היום חג באמת. חגיגה תוכניות הילדים כמעט הוא מוכנה. אוף אוף טללה, אוף אוף טללה, גדלנו ב-30 שנה. נכון, אנחנו כבר לא הולכים לגן, וכמו ששמתם לב, סיימנו גם בספר יסודי ותיכון, לא כל כך מזמן אמנם, אבל גם אם תעירו אותנו באמצע הלילה, אנחנו נוכל לזמזם את המנגינה של טלפלא ושל 3, 4, 5.5, ותמיד תישאר לנו פינה חמה בלב לחתול שמיל ולקרוסלה המסתובבת. וגם אם כל התוכניות האלה כבר לא על המסך, הן תהיינה כאן איתנו היום, ובגדול. בואו גם אתם ונתקשר. בואו ונלבש היום חג, היום חג באמת. חגיגה תוכניות הילדים נראו מוכנה. אוף אוף טרללה, אוף אוף טרללה, גדלנו ב-30 שנה. אז בואו ונלבש היום חג, בואו גם אתם ונתקשר. בואו ונלבש היום חג, היום חג באמת. חגיגת תוכניות הילדים כמעט הוא מוכנה. אוף אוף טרללה, אוף אוף טרללה, גדלנו ב-30 שנה. לפני 30 שנה עלתה תוכנית הילדים הראשונה על מסכי הטלוויזיה של הטלוויזיה הישראלית, אבל אתם לא תאמינו באיזה שפה דיברו בה. ايوه مستنى كمان كمان مره عشان نلتقي مع بعض ونلعب ونغني زي ده. اذا الى الاسبوع الجاي الى اللقاء. سامي وسوسو لما بعربيه انتوا سؤالين كي عاد خشبو جدولي اومه في التلفزيون ده كلي مكلكل مشخيت علاي עד שהשתכנעו שאפשר להשתמש בו גם ככלי הסברה לתושבי ישראל הערבים, ואפילו כערוץ לקשר עם תושבי מדינות ערב בכלל. ואז הם התירו לשדר, אבל רק בערבית. אז כל המדינה ראתה את סוסו הבובה מדברת עם סמי, וג'ורג' אברהים הפך לכוכב תקשורת באותם ימים. כולם ידעו שהתוכנית מסתיימת ב... מה? שירים ונפלאות. מה למעלה, מה למטה? מישהו זוכר? גם הספינה מזמרת לה במקום אחר. הצריף של תמרי, אחר כך בר ושקרו. פתחנו את הריצ'וצ'ה, אבל מה זה חשוב? החדול, שמילו, קשרים מצוירים. חג לי ופנאי לי, אנחנו עוד זוכרים. כשנשאר בינינו היה כל כך נעים. 3, 4, 5.5 ופלאי קלעים. 2 בראש 1 היה בראש צעיר. הצעירים של תל אביב ושמיניות אוויר. סיפורים בראש ומסיבת גן. אתה ציפי בלי הפסקה כמובן. הופה היי תוסס אחר כך תתקנים. תופסים ראש מה שנקרא ושקט משדרים. עורכי דין וגם חיות וחיוכים. וכמובן זב לראשון את זה לא שוכחים. מסמי וסוסו ועד זאפ לראשון עברו כ-70 תוכניות. האנשים שעשו את התוכניות האלה, חלקם עזבו ועברו למקצועות אחרים, ויש כאלה שעדיין כאן ממשיכים ליצור עבור דור חדש של ילדים. והדור החדש של המנחים והמגישים, הדור שלנו, אנחנו בעצם גדלנו על התוכניות שעשו האנשים האלה, האורחים החשובים שהתארחו כאן היום. ואם אנחנו מארחים אותם היום, נראה לי שהם גידלו אותנו לא רע. תודה רבה לכם. Thank you.
שלום לכם. אני רוצה קודם כל לספר לכם שכל הכיסאות הריקים שאתם רואים כאן יתמלאו עוד מעט בכוכבים שאתם נורא אוהבים ונורא מכירים, וזה יקרה עוד מעט. אבל דבר ראשון, אליק בליק בום, תוכנית הילדים הראשונה שהייתה בעברית. ואני רוצה להזמין לכאן את כוכבי התוכנית, את שלמה וישינסקי וגליה טופול. שלום לגליה טופול ולשלמה וישינסקי, מה שלומכם? טוב מאוד, מתרגשים מאוד. אוי, אנחנו מתרגשים יותר, זה בטוח. אתם הייתם דור החלוצים, אתם התוכנית הראשונה בעברית. נכון. התוכנית היחידה שגם לא הייתה ברירה, היו חייבים לראות אותה, כי שום דבר אחר לא היה בטלוויזיה. מה שהיה זה היה בוננזה בירדן. וביום שישי, בארבע אחרי הצהריים, כל המדינה רצה לראות טלוויזיה. הם קנו גם טלוויזיות. קנו טלוויזיה. רק במיוחד בשבילכם, התוכנית היחידה. רצו לראות אם הטלוויזיה עובדת, אז אליק בליק בום. שאתם יושבים בבית ורואים את התוכנית שלכם בווידאו, אבל הבנתי שאין... אז לא הייתה... לא היה וידאו, למי היה וידאו? לא היה וידאו, ולא נשאר שום דבר מהתוכנית. לא נשאר מהתוכנית שום דבר. טוב, אבל אנחנו זוכרים, אז תודה רבה לכם. יכולים לשבת. אנחנו רוצים להזמין את אנשי אות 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 בהשתתפות נירה עדי, רפי גרנות ועזרא דגן. בבקשה. תודה רבה לכם שבאתם. עזרא, אתה השתתפת בהמון תוכניות ילדים, אבל אתה הכי זכור לכולם מאות אות אות. כן. וזו תוכנית שלימדה אותיות, כמה פשוט, נכון? לא חושב, אני חושב שזאת הייתה תוכנית בידור לילדים. הבסיס היה על אותיות. אני זוכר שעם 22 אותיות בשפה העברית, על כל אות ארבע תוכניות, 88 תוכניות. ובאיזה אופן עברתם את האותיות? הבנתי ששיחקת המון דמויות, רובן של חיות, נכון? נכון, מאלף ועתיו, 22 חיות. איזה חיה היית באות למד לדוגמה? למד, לולו הלטאה. נאלצתם להתמודד עם האות וו, כמו שאנחנו בחי צומח דומם, ובחרתם בווירוס, שעד היום אני לא בטוחה שזה לגמרי חיה. איך שיחקת וירוס, מעניין? פסה וירוס. וירוס, דבר כזה, הוא היה מין עשוי מחישוקים, הרי איך בונים וירוס, שאפשר לראות אותו אולי אפילו לא במיקרוסקופ, קטן יותר מחיידק. אז בנינו את וילי, קראו לו וילי, בנינו אותו מחישוקים. שלום לך. אני נורא שמחה שבאת. ואני מניחה שהתוכניות האלה רחוקות ממך מרחק שנות אור היום. אז נוסעים ליער? רציתי לשאול אותך מה הילדים שלך היו חושבים על התוכנית הזאת אם הם היו נתקלים בה במקרה. אני מניחה שהם לא רואים טלוויזיה. לא, אני לא חושב שהיו נתקלים בה. וקודם אמרת לי שלדעתך התוכנית לא לימדה אותיות. לא, ודאי, לא רק התוכנית הזאת לא מלמדת שום דבר, אלא כל התוכניות עניינם לא ללמד. בידור.
בידור, כן, זה נקרא בידור. ואתה זוכר את זה כתקופה טובה? אתה זוכר מזה רגעים טובים, אפילו שאתה היום במקום אחר לגמרי? זה היה נעים. אם זאת השאלה, היה נעים, נעים. טוב, אני נורא מודה לך. ואני רוצה לספר לכם שלפחות אני ועזרה, כל פעם שאנחנו שומעים את השיר א' או אל בית זה בית של נעמי שמר, אנחנו לא יכולים שלא להיזכר באנימציה הנפלאה שנעשתה במיוחד לתוכנית שלכם. א' בית זה בית, ג' זה גמל גדול, מהי ד' זוהי דלת שפותחת את הכל. א' בית, ג' ד' ה' הדס ובב הוברת שפרחו לי בחולות, זין חד שתיהן ביחד זהו זר חווה סלון. חי וזין חי, בני השש ובני השבע, אלף בית, אלף בית, מצויים בגיר וצבע, אלף בית, אלף בית, היוצות עם חול מתניים, אלף, אלף בית, אותיות עשרים ושתיים, אלף בית. אחת התוכניות הראשונות שכמעט כולם זוכרים, אולי בגלל שהיא שודרה שלוש פעמים בשבוע, וזה המון, היא התוכנית טלפלא. טלפלא, בהשתתפות דודו אלהרר, אלי גורנשטיין, רוחלה הפלר, מוטי ברקן ואושיק לוי. אני יודע מה ילדים אוהבים. סוכריים, כסבן, מוצרים טובים, מציקון מצטעים וגם טופים. כדורגל, כדורסל וארמון של חול. ויואב עוד את בוטי. שלום, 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 שלום. וואו, איזה כבוד. יש לו משהו. בבקשה, תלה אמיתי. תלה, איך היה באמת לעלות שלוש פעמים בשבוע תוכנית? מה אתה אומר, תלה? בדרך כלל אנחנו דיברנו במקומו. הוא היה עושה את התנועות בפה, והוא היה מאוד סובלני וסבלני וקשוב. וסיפרנו לו סיפורים, ושרנו לו שירים. מה אתה אומר, פלא? טלי אומר שהוא מאוד מאוד אהב את מה שאנחנו עשינו. נכון? אני יודע, אני יודע, מה ילדים אוהבים. אני חושב שטלי פלא הייתה התוכנית הראשונה שאנחנו המגישים, דיברנו אל הילדים בחום ובאינטימיות אל המסך. וההקפדה הייתה כל כך חזקה, עד כדי כך שפעם אחת הגברת אסתר סופר אמרה לי, אלי, שאתה מדבר לילדים, אל תעשה ככה עם העיניים, כי רואים את הלבן, זה מפחיד את הילדים. ההקפדה הייתה מאוד חזקה, גם על השפה, אנחנו עבדנו על איך לספר סיפור, והסיפור היה תמיד באופן איטי, והיו מה שנקרא קפשנים, תמונות כאלה, לא כמו שהיום הטכנולוגיה, ככה היו מראים תמונות לילדים. כשרוחלה נכנסה הייתה בעיה של פריים איתי ועם רוחלה, כפי שאתה רואה מישהו משנינו הגזים, וכשאני הייתי צריך להתרומם למשל כשצילמו, זה היה המצלמות הישנות, כן, זה היה, הזום היה הולך עם ידית כזאת, כן, אז אני ישבתי, בואו נרשב ביחד, ישבתי ככה על הארגז, וכדי שהם יספיקו לעשות זום אאוט עליתי לאט לאט כדי שהם יספיקו לתפוס אותי בכל אורכי. אנחנו רוצים להודות לטלה פלא, בבקשה. ואני רוצה עכשיו להגיד מילה אחת, בית ושתיים, ראש קרוב. גליה טארי, קודי אוסרד, חנה לסלו,
רותי נבון, מנחם עיני ואלי מגן. אנחנו יודעים. ראש כרוב, התוכנית הכי קולית שהייתה על המסך עד היום. תוכנית שהקדימה את זמנה והקדימה את זמננו עכשיו. תסבירי, תסבירי חנה. התוכנית הייתה טרם זמנה, זה היה, היום זה כל המוזיקה טרנס וההיפ-הופ, אנחנו היינו אז ההיפ-הופ של אז. הם ציו את הדנס, הדנס נוצר שמה. לא, האמת היא שקומק הייתה מוזיקה נפלאה וההומור היה של נאנסלס, זה הומור שהיום מאוד עכשווי היום. שימו, שימו! באיזו שעה תלכו מפה? בשעה טובה ומוצלחת. כמוזיקאי היה לי את הצוות הכי מדהים שיכול להיות, הכי קל היה לכתוב איתם שירים, ועשינו מוזיקה כמו שצריך, לא לילדים, עשינו מוזיקה, אנחנו נתנו קרדיט לילדים, בשבילנו הם היו מבוגרים, וככה השירים נשמעים עד היום. רגע, רגע, בכל זאת אנחנו מדברים על תקופה שכל התוכניות היו נורא דידקטיות, כולם חינכו למשהו, לדבר יפה, בנימוס, לאט, עברית נכונה. למה אתם חינכתם? אני ראיתי אתמול שתי תוכניות בווידאו. להתקייף, להתפנן, לשיר, לרקוד, היינו על גג, הראש גם היה זרוק, היינו כאילו חבורה שנמצאת על גג, ורוקדים, ו... שלא לדבר על הבגדים שלכם, הייתם לבושים, סמל ה-70's. היינו ב-70's, לא? אנחנו ה-70's בעצם. אנחנו. תודה רבה לכם. ראש כרוב. בתקופה שאנחנו מדברים עליה, תקופה ההיא, נוצרו כמה תוכניות לילדים עם שירים שהיו פשוט שלגרים, שעד היום אנחנו יכולים לשמוע אותם בבתי הספר או בגני הילדים. אחת מהתוכניות האלו הייתה חג לי. בואו נראה איזה קטע. אתם מזהים את הבחורות היפות האלה? ריקי גל, ניצה שאול ואסתי קאץ. היום איתנו ריקי גל וניצה שאול. הגיון בכל פינה איזה חג לי, איזה חג אור נרות, ברכת אורות חג שמח חג שמח חג שמח חג שמח חג איזה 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 חג איזה חג לי, איזה שלום לכם. אז זה, את זה אתם מזהים? הוא פשוט מסופר כמוני, זה מסקרן אותי. זה שלמה ארצי, כן, הוא היה המנחה. שלום וחג שמח לכולכם. אני יודע את שמות שתי התוכניות שעשיתי, זה מה למעלה מלמטה, שאני לא זוכר מה זה היה בדיוק. אני בטח פיזסתי שם ובטח שרתי, ואז עוד לא עשו לילדים ככה עם הטלוויזיה כמו היום. וחג לי, שבאמת זה הייתה תוכנית חגים. אני זוכר את השיר, איזה חג לי, איזה חג לי. פעם חגגנו את הסתיו, וטו בשבט יותר ברצינות בתפורים וזה. היום זה צ'או וביי. זה העולם שאנחנו חיים בו לצערי הרב. הוגו. היו שתי דמויות שליוו אותי בתוכניות תל אביב. אחת, אסתר סופר, שלקחה אותי וטיפחה אותי. ואם את שואלת אותי על התוכנית עצמה, אני לא כך זוכר. אבל את התמיכה שנתנה לי אסתר סופר, שהיה לה עניין חינוכי בילדים, ובעיקר הנושא החינוכי היה נורא... מעבר לעניין הבידורי, העניין החינוכי היה נורא חשוב אז. והשנייה, שאני לא יודע אם אסתר עוד עובדת בטלוויזיה, עוד עובדת, אז אל תחתכי את זה מהצילום. והאישה השנייה הייתה צלילה רוז,
בהמשכה של אסתר טיפחה אותי וזה וזה וזה. והנה נפגשו השניים בערך מעל בני ברק. את שואלת אם אני הייתי רוצה לעשות, להיות מנחה לילדים? למשל, כן. אני נורא אוהב ילדים. לא חושב פה. אני חושב ש... זה היה טוב להיות, כשהייתי... אני לא הפסקתי להיות ילד. ואני יודע לשחק עם ילדים, ואני יודע להיות ילד וכל זה. אבל אני לא יודע את התנועה הזאת שעושים כל המנחים. אז וואה, אני מנסה, אבל... אני לא יודע להגיד ביי וצ'או, אני לא יודע לעשות את זה כבר. את היית מאוד צעירה, רק השתחררת, זה אולי היה בין הדברים הראשונים שעשית. נכון, זה היה, אני חושבת, אחת התוכניות הראשונות שעשיתי, ואפשר לראות, כן, עוד את התנועות הקלאסיות של להקה צבאית שם, ודרך השירה, אבל גם אפשר לשמוע את ההקפדה שהייתה על כל מילה, והיגוי נכון, מאוד הקפידו אז, וזה יפה. וריקי, את פחות? זוכרת, כי אמרת שתקופה עמוסה, עשית הרבה דברים, כמו למשל הספינה המזמרת, אולי גם את זה את לא זוכרת. זה יצא חרוז אבל. אני בכלל לא כל כך אוהבת נוסטלגיה, אבל... אבל עשיתי אז כל כך הרבה דברים עם אותו צוות, עם שלמה, עם ניצה. עשינו כל מיני דברים, זה התערבב לי בזיכרון. אני, אבל מה שאני זוכרת היטב זה ששרתי את הצריף של תמריה נגר, ואף אחד לא ידע מי שר את השיר הזה. היום כולם יודעים. תודה רבה, זה החג שלנו היום, איזה חג לי. תודה רבה, ניצה שאול וריקי גל. הקרוסלה מסתובבת לאן שרק יוצא לה. הופה. כן, הם זוכרים את זה. איך אפשר לשכוח, תגידו לי, איך אפשר לשכוח? את הקרוסלה. בתוכנית הזו השתתפו חווה אלברשטיין, ירדנה ארזי, חנן גולדבלט, אברהם אלמור ושלמה וישינסקי. הוא צודק, אני חושב, אם אני לא מתבלבל. מגרש חנייה מקלקל את הגינה ומקלקל את מצב הרוח שלי. אני לא דואג, מי דואג? אני דואג? אני רק קצת מודאג. שלום שלמה. שלום. שלום אברהם אלה. שלום חנן ענן, שלום שלמה, נו, מה שלומכם היום? אני אגיד לך, אני באתי עם הענן שלי, כן, ואני ירדתי פה בדיוק בשעה הנכונה, אני חושב, אם אני לא מתבלבל. חנן, עכשיו זה בדיוק השעה הנכונה? בדיוק, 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 אל תדאג. אני לא דואג, אני רק קצת מודאג. חנן, איך יודעים שעכשיו זה בדיוק השעה הנכונה? זה פשוט מאוד, זה בזמן שהגובה של הצל מתאים לגובה של הבלונים שלי, אני חושב, אם אני לא מתבלבל. לא, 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 לא. בדיוק, לא. לא, לא. השעה הנכונה זה כשהאורך של הצל מתאים לרוחב של הגינה. גם, גם. רגע, איפה הגינה? איפה הגינה? אתה מקלקל לי את הגינה, ואתה מקלקל לי את המצב רוח. מקלקלים לי את המצב רוח ומקלקלים לי את הגינה. ואתה אמרת לך, אל תדאג. אני לא דואג, אני קצת מודאג. טוב, אני אטוס לי ואני אעוף לי בחזרה לענן שלי, בסדר? חנן, כן. תגיד לי, לעוף לענן זה לא מסוכן? זה לא מסוכן כי דברים שרואים משם לא רואים מכאן. חנן, אתה תחזור? בטח, בעוד 50 שנה, בשנת המאה. ניפגש פה בדיוק בשעה הנכונה. תצאו איתך. קרוסלה, תודה רבה. סוף זו תמיד התחלה של משהו אחר. יואו, אני לא מאמין. בוא. תעזור לי ירוד לרדת פה. הופה. יואו, כמה אנשים, אני לא מאמין. אמרו לי שתהיה פה חגיגה גדולה, ירון, אבל לא האמנתי שככה זה יהיה. תראה מה קורה פה. רגע, הנה עוד אחד, הופה. הופה.
וואו, תראה כמה אורות, כמה אנשים! אני לא מאמין! מה קורה פה? אתם יודעים, אני יופי משושלת מאוד מכובדת של בובות. אנשים יוצרים בובות כמוני. שאני לא משתתף בחגיגה הגדולה הזאת שישנה היום, ואני מת הייתי להיות בחגיגה הזאת. משום שאני חייב לטלוויזיה, לערוץ הראשון, אז היה רק ערוץ אחד המון. הם אלה, הם ואריק סמית, הם אלה שנותנים את האפשרות להיות תמרי. מה זה, מה פירוש הדבר להיות תמרי? זאת אומרת, זה היה לפני 25 שנים בערך. אלה שראו את תמרי הם היום בני 30, 30 וכמה. אין הצגה שאני לא עולה על הבמה, אם אני לא באיפור, אני לא בדיסגייס, מה שנקרא בתחפושת, שלא צועקים לי תמרי קודם כל, ולא כגנאי, אלא אתה מרגיש עם חום ואהבה. אני עשיתי בקאמרי, לפי המחשב של הקאמרי, איזה 70 וכמה תפקידים ביניהם, איזה 60 תפקידים ראשיים, בלי להשוויץ. לא כך זוכרים אותם, לא את הקמצן ולא את שיילות, שאני עולה ברחוב, אני פשוט כולם תמרי. אך, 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 הים הזה הורס לי את כל הבית, הכל, הכל מחלית כאן. אבל אמרת שאתה אוהב לגור על יד הים. ושלעולם, לעולם לא תזוז מכאן. אני בטוח שאני אלך לעולמי, והיום לא רחוק כל כך, דרך אגב, כשאני אלך לעולמי, מה שישאר ממני זה תמרי. ואני שמח, ועל זה אני אעשה אותו גם לאריק סמית וגם לטלוויזיה לערוץ הראשון. וחבר'ה, תשמחו וש... נמשיך ככה. הייתי רוצה לחזור לתמרי, אבל אני יודע, אולי, אולי. יש עוד דיבור. מכירים את שוש? מחברים של שוש? אז בואו נקבל את... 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 נועה, לבי ושוש! עוד תוכנית עם בובה חביבה, אולי החביבה עליי במיוחד, היא החתול שמיל. נתן דקנר. אתה בעצם כמעט לא היית חתול שמיל, נכון? אני כמעט לא הייתי חתול שמיל, היה שמוליק בילו שקיבל את התפקיד ואז הודיעו לו שזה מסכה, הוא אמר אני לא רוצה מסכה. אז אני באתי, שאלו אותי, והלכתי הביתה עם ההתלבטות הזאת, ואבא שלי אמר לך, לך על זה, זה ערוץ אחד, אין שום דבר, צריך ליצור קשרים עם הערוץ הזה. ויצרתי קשרים עם הערוץ הזה עד היום, והגשמתי חלום לאבא שלי. היום האורח במועדון הוא שמיל, אני, בכבודי ובעצמי. אנחנו להקה, יוצאת מן הכלל, מופיעים בכל מקום שיש במה ויש קהל. היי נועה, בובת שוש היא בובה קשה להפעלה, נכון? נורא והיום, זוועה. הראש הזה הוא מאוד מאוד כבד, וזה היה אמת די כמו טירונות מאוד מאוד קשה כל התקופה, אבל היה גם נחמד, מאוד. תודה רבה, ולכל הבובות, הבובנאים, השחקנים שעבדו מאוד קשה מאחורי מאחורי הבובות האלה, אנחנו מקדישים את הקטע הבא. לילי הפזמורת, אורות הבא
שוב ההתרגשות המוכרה. דבר אין דומה עוד בכל העולם לרגע שלפני ההצגה. לפני כל הצחוקים והדמעות וכל ההופעות הנפלאות. המצח עולה והמצח יורד, ליצן ירוק לעולם רוקד. על פניו חיוך ובעיניו דמעה, וסוף להופעה. ובמיונת הכיתה האחרונה, נעים היה לשיר פה ולקרוא. תופים קלרינטה וסוף מנגינה, אומרים שלום אומרים להתראות. תודה למפעילים ולבובות, הייתה לנו שעה יפה מאוד. כי אין תיאטרון, כמו תיאטרון, זה של תרופות. מי שבעצוב יוצא שמח, זהו תיאטרון, זהו במה. מי שבא יצר אותה שוכח, כי פה שמח על הבמה. השנה הוחלט בזאפ לעשות תוכנית על אגדות ילדים. ואנחנו לקחנו אגדות ילדים ואנחנו קצת התפרענו עליהם. אבל האמת שלא הייתה שנה מאז שהתחילו לשדר תוכניות לילדים ולנוער, שלא התעסקו עם אגדות ילדים ועם סיפורים. ואם ילדים רצו להתקל במחשפות, בנסיכים, הם עשו את זה דרך הטלוויזיה, במיוחד הדור היותר צעיר, שלא כל כך קורה בזמן האחרון, אם הוא רוצה באמת להתקל במחשפה, הוא עושה את זה היום דרך הטלוויזיה. וכזאת תוכנית הייתה 3, 4, 5.5 בהשתתפות יונה אליאן, ססי קשת, שרי צוראל, ישראל גוריון, עמי ויינברג ושמעון כהן. אתם הופעתם ברוטציה, נכון? אז התחילה בעצם הרוטציה בארץ, נכון? שבוע אתם, שבוע אתם, ישראל ושרי. הייתה תחרות בין הזוגות? לא חושבת. לא ידענו שהם מופיעים. בדקו רייטינג כל שבוע, כאילו מי מביא יותר? קודם כל, אנחנו לא היינו הסטארים בכלל. זה צ'ומפי ואין שם, אתה מבין. להתעמל בכל בוקר, להדיח כלים, לסדר ספרים. אני לא הבטחתי את זה. גם אני לא, של מי הדפים האלה? עבדתם נורא קשה, הקפידו נורא על הפרטים, לא כמו היום, שאני יכול להגיד מה שאני רוצה פה עכשיו, אף אחד להגיד לי כלום. אצלכם זה היה טיפה אחר, נכון? היו עוצרים טייק, אם לא היינו אומרים מילה כמו שצריך, אם לא היה דגש נכון. למשל, שם למדתי שאומרים צטפה ולא צדפה, ותמנון ולא תמנון, וכל הזמן אמרתי, הילדים לא ידעו על מה אנחנו מדברים. לא יודעת שאומרים תמנון, אני ממש מתפלא. עכשיו אני יודעת, אתה רואה. ודבר נוסף, את פעם ראשונה העזת לשיר שם ליד בעלך שיחיה. שלא ממש העזתי, הכריח אותי, ואז באולפן, באולפן הקלטות, הייתי עומד מאחוריו ככה. הוא היה שר ואני ככה מאחוריו מדדה, תשמע, הייתי ביישני, האמת, אני לא יודעת לשיר. שרה נפלא. היא עושה לי, אני עושה רק עם השפתיים, היא שרה את השיר. תאמין לי. איך היה שני אנשים לעשות כל כך הרבה דמויות? עשיתם שלגיה ושיבת הגמדים, איך שיחקתם כל התפקידים? תשמע, זה התענוג של התוכנית הזאת, שעשינו באמת המון, המון תפקידים. אני שיחקתי גברים ונשים, ננסים וענקים. זה בעצם הקסם של התוכנית הזאת, שהייתה
באמת תענוג אדיר, כל תוכנית הייתה חגיגה בפני עצמה. השגיח היטב וטיפסי בזהירות ושלא יתגלגל הבריכה בטעות. אני רוצה להודות לכולכם ולהישאר פה עם תודה לססי יונה, שימון ועמי, להישאר פה עם ישראל ושרי ולהזמין את כוכבי פילי פלאים, את דני ארליך וצחי נוי. איך בכלל עושים תוכנית על אגדות? האמת שאין פה חוכמה גדולה ואין סודות. צריך קצת מעוף, צריך גם רעיון, וצריך מעט אהבה לעולם של דמיון. לפני עבודה צריך לבחור באגדה. האגדה ציפונית שתעשה את התוכנית. הקוסם מארץ מוץ, אפשר כבר להתחיל. בדרך אגב, אני הדחליל. אני בעד הנסיכה והצפרדע. דווקא לי יש ריגושים מבגדי המלך החדשים. יש לה ריגושים. איזה קשקושים. כן, לי יש ריגושים. מה פתאום ריגושים? טוב שאנחנו מסכימים, כי עוד שבועיים מצלמים. על כתפי דמיון הגדיעות, אל עולם של קסם וחישוב. נסיך מחשב פעם חמודות, כל מה שחלמנו נקשיב באגדות. בתוכנית על אגדות, למי שלא יודע, שלב התלבושות הוא שלב משגע. אני כבר מתנגד, זה מגרד, זה מגרד! יש פה ודאי טעות, הסמלה הזאת מרטוט. אני לא יודע אם לבכות או שלצחוק. אני תמיד מכוער, הוא שאני ירוק. ואם אני רשע, אני צריך חיפור. ולמה אני לא מתאים לסיפור? אני רוצה תפקיד בלי שפם ובלי פאה. ואני כבר מנסה לסגור את זה שעה. אני לא יכולה ככה, באמת. תראו מי מדברת. טוב שאנחנו מסכימים, כי עוד שעה בדיוק מצלמים. על כנפי דמיון הגיעו אל עולם של קסם וחישוב. נסיך מחשבה בערב חמודות, כל מה שחלמנו נשיב באגדות. ועכשיו רגוע ותמים מגיע יום הצילומים. צילום נוסף זה משהו שקיים רק באגדות. תוכניות הילדים של אז בתקופה היא לא רק דיברו אל הילדים, אלא אף הקשיבו להם. הם הביאו את הילדים לאולפן ונתנו בעצם להם את ההזדמנות הנדירה הזאת להביע את עצמם בטלוויזיה. הם בעצם פתחו לנו, הדור החדש של המנחים, את האפשרות לדבר עם הילד באינטימיות דרך הטלוויזיה. ההתחלה הייתה במגזינים כמו אלם ואלמה, בהשתתפות דן כנר. כן, בהחלט. עד 18, עניין פתוח ובאותו עניין. וגם, שישאר בינינו, עם דורון אשר, מאיר קוסה, דני בסן,
גילבר שווה, מאיר בנאי ודורין קספי והילדים של אז, אתר בירמן, יעקב גלנטי ועידו דרורי. אשר היה בין שנינו, אשר היה בין שנינו, שישאר בינינו, מה שהיה בינינו, אולי חלה בינינו, אך נשאר ששנינו, נשאר בינינו, מה שהיה בינינו, אולי חלה בינינו. איננו התחיל, זה בעצם התחיל כתוכנית של פינות ופתאום הפך לסיטקום שכולנו מחכים לו כל שבוע, שיהיה. נבחנתי לתוכנית, ראיינתי את מוטי ברקן, התקבלתי, אחר כך התחלתי לכתוב את התסריטים, וכמו שנאמר, זו באמת הייתה תוכנית ראשונה שיצרה או ניסתה ליצור איזו אינטימיות עם הצופים. עסקנו בכל מיני נושאים שלא עסקו בהם עד אז, ילדים נודניקים, ילדים עצלנים, והיו פינות כאלה מוזרות וחדשניות, וקיבלנו שירים מילדים, הלחנו אותם והפקנו אותם. חושבים שלהגיד סליחה, תודה, בבקשה, פותר את כל הבעיות? שזה עושה אתכם מנומסים? קודם כל תתנהגו יפה. אחר כך אם צריך תגידו תודה, סליחה, בבקשה. עכשיו אתם יכולים ללכת לראות טלוויזיה. תודה, אבא. פן אחד. אני זוכרת הפורות ענקיות, הטקסטים היו משגעים, נוגעים ללב, מאוד חינוכיים, והילדים עצמם היו המבקרים של התוכנית. נכון. זהו, החלק שאני הכי אהבתי בעצם היה שהילדים יושבים בבית, כאילו מסתכלים על התוכנית ומגיבים. זה היה אתר בירמן ויעקב גלנטי וצליל שלח, זיכרונה לברכה, שהיא נהרגה בפיגוע ברס בורקה. צליל, מתי ביקשת מיאנקי חברות? אתר. לא ביקשתי. אז הוא ממך. גם אני לא ביקשתי. יו, נורא משעמם. למדי אותי לסרוג. בנים לא סורגים. למה? אתה הבנת את זה, ינקי. אם לא הבנת, אז נסביר לך. נשים, זה לא פיקניק. אז מה, גם היום אתה רואה תוכניות בטלוויזיה ונותן עליהן ביקורת? לא, ממש לא, כמעט ולא לצערי הרב, אבל... נזכר בערגה ברגעים האלה. והיו רגעים טובים, ו? אני רואה. ומבקרת. לא מבקרת, אני זורמת עם זה. כולנו מנסים לזרום עם זה. תודה רבה לחברי שישאר בינינו. תוכנית טוק שואו שהייתה גם בשידור חי היא כמובן שמיניות באוויר. גליק בוליני. כאילו אתה רוצה להגיד מה. אני עשיתי מין אהוויות של התרגשות שיחלפו בעוד שנייה אחת או שתיים, אחרי השאלה הראשונה שלך. אוקיי, אז אני רוצה להכתיר אותך כאבי הטוק שואוז לילדים. אתה הבן אדם שהפכת את הילדים לאייטמים, לפני זה זה לא היה קיים בטלוויזיה. ולא היו שידורים חיים כאלה בפורמט הזה בכלל. עכשיו תספר לי, יש איזה סיפור שאומר שבכלל לא היית אמור להנחות את התוכנית הזאת, אלא רק לעשות פינה קטנה, מה הסיפור? זה נכון, האמת היא שארנון צדוק, אופרה ואיציק ויינגרטן היו אומרים להנחות את התוכנית ואני צריך לעשות שם כל מיני שטויות ואני מעריך שזה היה 48 שעות לפני התוכנית כשהם הביטו בפיילוט והחליטו והחליטו עבורם, זו הייתה החלטה משותפת שזה לא הולך וקיבלתי טלפון מפחיד ומאיים שאני אמור לעשות את זה וזה היה נורא משום שעד אז עשיתי את זהו זה, שזה היה שידור חי, אבל הייתי שם תמיד עם מוני או עם ברבא, ולפתע הייתי צריך להיות לבד. לא לגמרי לבד, לקחת מיד עזר כנגדך. אז אמרתי, בבדיחות הדעת למפיק, לדני פרן, תשמע, אני מוכרח מישהו לידי, אפילו את הכלב שלי, הוא אמר, תביא אותו. והבאתי אותו, וכמעט הוא נשאר ואני הלכתי, הוא היה מיד הצלחה מיידית.
יש במשפט אחד הבדל בין הגישה של איך מנחים תוכניות ילדים פעם והיום, הרי אתה היום עושה פחות או יותר את מה שהתחלת פה אצלנו בערוץ הראשון. זו שאלה שכל תשובה שאני אתן עליה אני אשמע רע, אבל אני יכול להגיד שמעל שאני עובד עם ילדים, ואלוהים יעזור לי שלא תהיה פה נימה של התחסדות, אני מנסה להתייחס אליהם כאל יצורים שווים. האמת היא שזה לא יצורים שווים, אלא יצורי על. הם יותר חכמים, הם יותר מוכשרים, טעים אצלם במוח, עוד מתפתחים ולא מתים כמו אצלנו. הם פתוחים לשינויים וחסר להם רק ניסיון. הם באמת נפלאים, וכשאני מדבר איתם, זה מה שאני חושב וזה מה שאני מרגיש. תשמע, כן, תמחאו, כן, זה היה חדש. היו הרבה תוכניות, כמה שנים זה רץ, וקיבלת המוני מכתבים, ואנחנו ככה ישבנו וחשבנו את מי מהילדים שראיינת, נפתיע אותך ונביא לכאן. ואז המשכנו לחשוב, ובסוף החלטנו לפתור את עצמנו בזה שנזמין לפה שני נערים, כבר יש לומר, שהם עדיין עובדים איתנו בתוכניות הילדים. אתה זוכר את רותם? דלית. כן, רותם הייתה כישרון ענק בימים הם. אני מבין שהיא פורצת מחדש, יש לה תחייה מחודשת בימים אלה ממש. זו הייתה תוכנית על ילדים מפורסמים, נכון? והיא כיכבה בה. איך התפרסמת, רותם? האמת היא שאני, היה ערוץ אחד בטלוויזיה, ואני עשיתי את הפרסומת היחידה בשנים האלה, נראה לי, בערוץ הזה, שרץ המון המון לטלטקסט. זה נגמר עם משהו, איזה תנועה כזאת. עזבי, זה, די, הייתי עם קוקיות, הייתי שקטנה. וזהו, ואז פשוט הייתה לי אחר כך פינה וזהו זה, רגע, רגע, אז אנחנו רוצים לראות את הרעיון החד פעמי שדליק עשה לך, בואו נראה את זה, בבקשה. את מופיעה, לפעמים מופיעה בשכר, זה לא טבעי שתהיה לך ביקורת? אני אגיד לך, אני חושבת שלכל אומן צריך שיהיה ביקורת. אני מסכימה עם העניין הזה, אבל אני ילדה, וזאת אומרת, אני פחות מכל אמן אחר, אני פחות מהגיל, פחות מהניסיון, ואני חושבת שעל הביקורת הראשונה, היא הייתה צריכה, אם היא רוצה כבר לכתוב ביקורת שתסגנן את זה בסגנון אחר, היא הישר כתבה, לסלק את הילדה האיומה. אז זה היה הפעם הראשונה שאני קיבלתי ביקורת, וזה היה הביקורת הכי קשה שאני שמעתי. אוי, רותם, ביקורות כאלה לא תקבלי בחיים. אגב, ממי הביקורת הזו? די, מסכנה, עדה בושס, בושס, איך שקוראים לה. בבקשה. טל בלחרוביץ'. אז אני מבין שאתה בעצם רוצה להיות שחקן. לא, אני לא רוצה. האמת היא שאני לא רוצה. כי בשחקנות יש התחרות כזאת. אחד, יש כזה שהוא מפורסם וכולם אוהבים אותו, ואחד כזה לא מוכר, ואני כזה רוצה או לא או כן, ולא התחרות. אחרי שראית את הביקורת שרותם קיבלה, אמרת שזהו, אתה רוצה שיחליטו עכשיו. אז מה החלטת? האמת היא שלא יודע אם זה בעקבות התוכנית, אבל באמת אני עשיתי הסוואה למוזיקה, ואני אומנם בתחום, אני עדיין מתעסק בתיאטרון, אבל בצד המוזיקלי, ואני אפילו עובד פה עם הילדים בזאפלה ראשון, מנהדת שידור, הילדים המקסימים האלה. באמת זו הזדמנות להגיד להם כמה שאני נהנה, פשוט מקסימה. ועכשיו אני רוצה לספר לכם, וגם לך, שהיה עוד מישהו בתוכנית שלך, שלימים הפך לכוכב על, מעין אחד הסופרסטארים היחידים למעשה שיש לנו בארץ. בואו נראה אם תזהו מי הילד. בוא תספר לנו על מה אתה כותב בדרך כלל, מה הנושאים שמעסיקים אותך. יש לי תקופות שונות, הייתה לי תקופה שכתבתי על טבע, זו תקופה שאני כותב על מריבות, אהבה, ו לפי מי שבא לי, אז אני כותב גם על שמך. אמא, חזל, חבל, בטרפאים. אמא, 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 תות בנו לאורים. אמא, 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 פוטה בקלגלים. אותך אנו אוהבים. אתה זוכר את זה? מה זה זוכר? אני גם עקבתי אחריו, הוא אגב ילד, הוא מנסה לשחק את הילד הרע עכשיו שהוא גדל. זה כל כך מגוחך. הוא פשוט ילד חמוד. הוא עדיין שר על אימא שלו. הוא עדיין שר, גם היום הוא שר על אימא שלו, והוא ילד חמוד וטוב, ולא יעזור לך שום דבר.
אני רוצה לספר לכם על עוד ילדה שהתחילה את דרכה בשמיניות באוויר. היא התראיינה פעם ראשונה בטלוויזיה בשמיניות באוויר. ובגיל 15 היא קיבלה תוכנית יחיד שנקראה קשרים מצוירים, והיא כמובן מיכל ינאי, והיא לא יכלה להגיע היום, אז אנחנו ראיינו אותה בבוקר. בבקשה. קודם כל אני מצטערת שלא הצלחתי להגיע לאולפן, פשוט אני בצילומים של כספת. אבל אני מוכרחה להודות שבאמת הדבר הכי כיפי שעשיתי והכי מרגש היה מיכל וזרוס, קשרים מצוירים. הייתי בת 16, תוכנית שרצה 3 שנות בערך. וזה היה נפלא, גם בגלל שהייתי קטנה, גם בגלל שזה היה חדש. וזאת התוכנית בעצם של זרוס, שזאת בובה עם אבי ויינברג, בובה של דינוזאור ענקית. ואני, שביחד מגישים כל מיני סרטים מצוירים, היו המון פשלות והמון בעיות, ואני לא ממש ידעתי מה עושים מול מצלמה, ומה זו בכלל טלוויזיה, ובאמת זה היה הבית ספר שלי. ואולי אני כל כך אוהבת את זה ומתגעגעת לזה, כי באמת את הפעם הראשונה אף פעם לא שוכחי. נכון, אנחנו באמת היינו הראשונים, ולא רק מיכל, אלא עוד קבוצה גדולה מאוד של חבר'ה צעירים, שהגיעו לערוץ הראשון חסרי ניסיון, אבל עם המון חן והמון אמביציה. ואחת התוכניות המגזיניות הראשונות שאימרה על החבר'ה הצעירים האלה, ובגדול, היה מגזין הנוער תוסס. בהשתתפות, אקי אבני. אוקיי, מתחילים, 5, 4, 3, 2, 1. יעל אלמוג. אמנון פישר. שלום, שלום, שלום. תוכנית מגזין מאוד מאוד חדשנית. איך נתנו לכם? עשינו גלים, השתדלנו לעשות באפשרות הקטנה של הממסדדיות, שהיא הייתה די קשוחה, לנסות כמה שיותר לעשות גלים. מה שהיה נורא נורא חדשני בכל התפיסה שלהם היה שהם פשוט הביאו אותנו לאולפן וביקשו מאיתנו לדבר כמו שחבר'ה בגילנו מדברים ולהתלבש כמו שאנשים בגילנו מתלבשים. ואני זוכרת שבתוכנית הראשונה הגעתי עם מיני למסדרונות הטלוויזיה ברוממה. הפרעתי לה. והוא תמיד הפריע לי באמת, והמיני היה עורר סערה מאוד מאוד גדולה בקרב כל הצלמים. האמת היא שבאותה תקופה היינו כאילו מיני החמישייה הקאמרי, הקדמה לחמישייה הקאמרית שיש היום, והרבה סאטיריות פוליטיות, סאטיריות חריפות, פוליטיות וחברתיות, אנחנו כתבנו ועשינו. אז תמיד שקראנו אותם בפעם הראשונה שהצגנו אותם למפיקים, בפעם הראשונה כדי לשדר אותם בשידור חי, ביום השידור, אז תמיד אחר כך הייתה איזו שתיקה של דקה, היינו צריכים להסביר אותם. להגיד שזה לא כל כך נורא, זה בסך הכל מתכוון על זה ועל זה. ובאמת הייתה אווירה של משהו חדש, אבל אני רואה ככה, שומע שבכל תוכנית, כל בנדה של מנחים שעולה עם תוכנית שהייתה פה, אומרת שהם עשו משהו חדש אז או שזה נכון או שזה פשוט, זאת התחושה. בטוח שזה נכון, אבל אתה יודע, אתה ממש מסתכל על כל המנחים של כל התוכניות שהיו פה עד עכשיו, אתה אומר, וואו, אלה אנשים שבאמת גידלו את ילדי ישראל. אותנו. אחריות עצומה, לא? זה אחריות עצומה. הנשים האלה ממש גידלו את ילדי ישראל, לא? בבקשה. איך הייתה התוכנית הראשונה, איתן? ההתנסות הראשונה שלי הייתה בגיל 17. כן. אבל משהו שמעניין אותנו, איך הייתה התוכנית הראשונה? 18. מזל טוב. לא, לפני שבועיים. אוקיי, אמנון, איך הייתה התוכנית הראשונה? זה מפחיד, כי באמת יש את ההרגשה שאתה מול 1.5 מיליון, 2, 3, אתה לא יודע כמה, אבל אין ערוץ שני, אין רייטינג, יש רק אותך. והמצלמה אומרת עכשיו, וזאת הפרטנר שלך. אתה אמור להסתכל עליה ולהגיד, שלום עם ישראל, אמנון מדבר. אין לך מה לומר, אבל אתה מדבר. וזה בערך ככה. יצא לי אב, שאם יצא לי כך, אביכם רעדו לי, כבוע לדידה. הצלחתי רק
מעט בקושי לעצור את הצחוק, רציתי להסתלק הכי הכי רחוק, כי זו הפעם הראשונה שלי. הלב רועד וגם אתם טיפות זהה על הפרצוף, המילים מתערבבות נעלמות ושוב שוות, ככה זה תמיד בהתחלה, אולי זה דווקא הסימן לאהבה גדולה. מיד כשנדלקה הנורה האדומה רעדתי כולי קדימה מצלמה, וכל השבונים הקטנטנים שבתוכי פרצו וצעקו נראה אותך אחי, כי זו הפעם הראשונה שלי. האם לצחוק או לחייך, ומה אומרים מתי ויש להסתכל, הכל מפחיד ומבלבל, ככה זה תמיד בהתחלה, אולי זה דווקא הסימן לאהבה גדולה. הייתי צעיר מבודל וקצת מוזר, מתחת לגיל שבכלל לא תנופר, מצאתי אהבה עכשיו אני אומר, את הפעם הראשונה כל אחד זוכר, כי זאת הפעם הראשונה שלי. הלב רועד וגם הגוף טיפות זהה על הפרצוף, המילים מתערבבות נעלמות ושוב שוות, ככה זה תמיד בהתחלה, אולי זה דווקא הסימן לאהבה גדולה. ככה זה תמיד בהתחלה, אולי זה דווקא הסימן לאהבה גדולה. לפני בערך 10 שנים הייתה עוד מהפכה זוטה בתוכניות הילדים, כשהתחילו עם הגשת הרצף. עכשיו, הגשת הרצף הייתה בעצם דבר מאוד מוזר. כמו שאתם רואים, טלוויזיה זה דבר כבד, זה הפקה מסובכת. בתוסס שהיו כאן לפנינו היו 60 איש בצוות, וככה פתאום נותנים לך את המסך, אומרים לך, כך 5 דקות תעשה מה שאתה רוצה. הכוונה הייתה שנתקשר עם הילדים, וכאן היינו 3, זאת אומרת היינו בעצם נתב, מגיש ומצלמה, אורן רוזנשטיין, שרון שחל ורונית כפיר, שביקשנו ממנה לעמוד רחוק כי היא באה עם עקבים נוסף לכל. אז דליק היה הראשון, ואני חושב שלמדנו ממנו בשיטה של ימי הביניים, לא בתי ספר למשחק ולתקשורת וכל הדברים האלה, בשיטה שלומדים, שוליה לומד ממייסטר. אז הוא התחיל את הדבר הזה לגמרי בעצמו, עוד לא ידענו מה זה צריך להיות או איך לעשות את זה, ואחר כך כל אחד שהגיע אמרו לו, תעשה כמו דליק, תעשה כמו אורן, תעשה כמו גדי, וכך עשינו את זה. השידורים של הרצף הובילו להגדלת הרצף עד כדי תוכניות ממש, זאת אומרת עשינו הפקות בין התוכניות ולאט לאט הזמן התרחב עד שהתוכנית הייתה 3 שעות כולל כל התוכניות שבתוכה, והראשונה בסדרה הזאת שגם יצאה אל השטח הייתה פינג פונג. לא נעים לספר, אבל כל זה התחיל מזה שלא רצינו לעבוד ביחד. נכון? כי אמרנו, מה, אני כזה חמוץ, והיא כזאת חייכנית, איך זה לא ילך ולא זה. אחרי שעמדנו גב אל גב זמן, מה? זה נגמר ברומן גדול. כן, בהחלט. מתי יצאנו פעם ראשונה? זאת אומרת, לא יצאנו אני ואת, יצאנו לשטח. יצאנו לשטח, מתי זה היה בפעם הראשונה? באמת קשה לזכור, אני רק זוכרת שבאמת עם פינג פונג טיילנו בכל הארץ. הייתה לנו אפילו, הייתי אומר, טירונות. היה קיץ, כמה עשינו? עשינו 5 שידורים בשבוע, 3 שעות. משהו כזה, כן. מכל אתר שהיו בו מים וילדים ורעש ודבק וזיעה וחום לוהט, שם אנחנו גם היינו. ותמיד היו גם 2 ילדים שלך שבאו איתנו לכל מקום. אולי נזמין אותם בניגוד למתוכנן. תום ומאי, בואו שנייה, רק שנראה אתכם.
תום פעם היה הרבה יותר נמוך ממני, זה עובר לו עם השנים. וזאת מאי. שלום, תום. פעם הוא גם היה יותר נמוך ממני, אתה יודע. וזו לא הייתה הפעם הראשונה שלך שיצאת לשטח. לא, אני יצאתי לשטח הרבה הרבה שנים קודם עם שלושה גברים חסונים ומסוכסים, יגאל, אבי ופררה עם הופה היי! הופה היי, כשלוקחים את האולפן, את אולפן הטלוויזיה, שהוא בעצם משהו שהוא מאוד מקובע, מאוד מרובע, מאוד סגור, ויוצאים אל השטח, ובעצם לוקחים ושמים אותו במקומות חדשים. בטוח, אבל בטוח שקורים כל מיני דברים מעניינים, דברים, כל מיני דברים ששווה לספר אותם. אוקיי. אנחנו רוצים פה לחשוף לראשונה, אנחנו בדרך כלל כשאנחנו מצלמים פרקים של הופה היי, אז אנחנו יוצאים באמת גיבורים, וידידנו יגאל בשן, כשיש קטעים מסוכנים מאוד וצריך לקפוץ מרכבת או להשתלשל ממסוק, תמיד הוא היה חוזר הביתה במשפחה, הייתה אומרת, יגאל, כל הכבוד, שיחקת אותה. למה אתה מגלה? אז זה הזמן לגלות שהגיבורים האמיתיים זה בעצם אבידור ואנוכי, ויגאל יושב בצד, הוא מעשן סיגריה, הוא מדבר בפלאפון. ורואים אותו רק בקטע האחרון, את הרגליים שלו, כאילו יורד מהרכבת ועושה... מי יוצא גיבור? מהר, איך שיגלו אותך? תן לי דום. סיימנו ברמת הגולן פרק על חיל השריון. ואבי ואני היינו אמורים להיות בתוך טנק, והמפיק מודיע לנו שהולכים להיות שלושה פיצוצים, פיצוצים גדולים של פירוטכניקה, לא אמיתי. אבי ואני יושבים בטנק, פיצוץ ראשון, נכנסנו להלם. פיצוץ שני, התחלתי לצחוק מהפחד. פיצוץ שלישי שהוא אטום. אבי ואני יוצאים להסתכל עליי, אני עליו, הוא לא אומר מילה מהפחד, ולא מצליח להיכנס לטקסט, כן? חשוב להזכיר, באמת חשוב להזכיר את המשתתפת המאוד חיננית מהופעה, את הכבשה לילוש, נכון? הייתה כבשה לילוש בשנים הראשונות, החליפו אותה הכלב דום-דום. ואם אנחנו כבר הזכרנו את הכבשה לילוש, חשוב להזכיר שללילוש היה נהג, היה מישהו ששמר עליה, בעצם הביא אותה ממקום למקום, ואני באמת גאה להזמין אל הבמה הזאת את ספי ריבלין. הלו, פרסר ספי מדבר. אמא, למה את מתקשרת למזין? אל תקראי לי ספי, ניו, כולם עושים ממני צחוק. ספי, שלום. שלום וברכה, אני נפעם ונרגש. זאת לא תוכנית רגילה לדעתי. זאת תקומה של תוכניות הילדים. זה חיים שכאלה, של דורות. אני מוריד את הכובע לפני הערוץ הראשון. באתי אלה לפני שעות. יום אחד צילמנו תוכנית בארזיב, כשאני שודד ים על רפסודה. יפה, יפה. ומרחוק ברחוק, המצלמה עמדה מאוד רחוק, אמרו לי שייתנו לי סימן עם היד שמתחילים לצלם, ואחרי זה ייתנו לי סימן עם היד שמפסיקים לצלם.
ונתנו לי סימן עם היד שאפשר לצלם. חצי שעה, שעה, יום מאוד חם, מאוד חם, שלוש שעות. אני איש מאוד לבן מטבעי. אם הייתי מוריד את המכנסיים, עכשיו הייתם רואים שאני מחזיר אור. ונהיה לי מאוד מאוד חם, מאוד חם. נכנסתי קצת למים להירגע, לא היה כובע כלום, הייתי עם עין כזאת, כי הייתי שודד ים. הלבישו אותי שחור שזה קולט חום. כשהתחלתי לראות אשן עולה פה, אמרתי, אני חוזר לחוף. חזרתי לחוף, כולם ישבו ואכלו ארוחת צהריים. אמרתי, חבר'ה, מה עם התנועה הזאת? אמרו לי, לפני 4 שעות הודיעו לנו מהמרכז בירושלים שיש שביתת טכנאים. כן, זה. תודה. לא השתנו הרבה דברים מאז. לא השתנו. בכל אופן, תודה רבה לאופאי! אנחנו... האישה שאני עומדת להזמין הנה עכשיו, גורמת להתרגשות גדולה, ואפשר פשוט להציג אותה בשתי מילים, בלי שום תיאורים מיותרים. ציפי שביט! תמיד היא מאחרת ונכנסת לכיתה בסערה כשכל התלמידים עסוקים בלימודים היא שולחת מכתבים לחברה בשיעור לשון מוציאה את הלשון בחשבון עושה חשבון עם אבנים ובזמן ההפסקה היא כזאת היא מצחיקה אז למי בכלל יש ראש ללימודים? ציפי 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 בלי הפסקה ציפי שביט! מלכת הילדים! הכוכבת! שלום! שלום, שלום, שלום וברכה! מה שלומך, יקירתי? אני בסדר, אני ממש בסדר. נהדר. אז הכל התחיל מציפי ללא הפסקה? לא, הכל התחיל בלידה. כן. אני נולדתי ב-1 באפריל. עכשיו הכל ברור. תאריך מביך, אבל לכן נולדתי ב-1 באפריל בלידת הכוז, כמו שאתם רואים. וזהו, ואני רציתי לעשות את זה, ואני רואה פה דור שלם שגדל עליי, ואני חושבת לעצמי, יאללה, איזה מין גרבר אני הייתי. איך שאתם גדלתם יפה, קטנים כגדולים, ואתם מחממים לי את הלב, ואופאי מחמם לי את הלב, ואופא, הנה, אתם רואים את הקטע הזה? זה בצצקנים? הנה, זה יגאל בן דוד אמר לי, את יכולה לקפוץ מעל התנין הזה, והוא קטן והוא לא יפתח את הפה, תראי אותי. ואז יצפן אמר לי, קפצי, ואני עשיתי עם הרגל, וקפצתי מעל הדבר הזה, והתנין עשה... וזהו, ולא סגר את הפה. באמת עברתי איתכם ימים מופלאים, טלוויזיה שכמותכם, מהמון המון תוכניות, עם כל כך הרבה אנשים, עם כל כך הרבה כישרונות, ואני מודה לכם, ואני מתרגשת יותר מאשר בטיטניק. תודה רבה. ציפי, את גם עשית אין ספור פסטיבלים ופסטיגלים, ויש לך אין ספור שלאגרים, אבל בקטע הזה, אני רוצה להזמין הנה עוד כוכבת ילדים ענקית שאני באופן אישי מעריצה מספר אחת שלה, באמת. ואת פעם אמרת, ואני מצטטת, שאותך אפשר לחבר לרידינג עם האנרגיות שלך. אז את רידינג לא הצלחנו להביא, אבל הנה היא נמצאת כאן, חני נחמיאס. Oh.
אנחנו כנראה המנחים הכי צעירים בטלוויזיה. בימי הראשונים של הטלוויזיה הייתה מדיניות ברורה שלא משתפים ילדים בתוכניות. למה? ועכשיו אני מצטטת מכתבה. כי קשה לעבוד איתם ומאוד מאוד לא רצוי שיהפכו לכוכבים צעירים. מאז עברו הרבה מים בים והרבה ילדים על המסך. ואיך הכל התחיל? ריצ'ראץ'. ריצ'ראץ'! שעבדנו על התוכנית הזאת, לא היה כמעט אף אחד שלא שאל, תביאו את ריצ'ראץ'! אז הנה אתם כאן, ובאמת דאגו להביא אתכם בהרכב לא כל כך מלא, אומנם, וחלפו 20 שנה, מה שבעצם נגמרה ריצ'ראץ', ולכבוד רב הוא לי, בתור אחד הגרופיז הכי גדולים שלכם, לא הייתי מפסיד אף תוכנית, אני חייב באמת. בכל אופן, ריצ'ראץ', בואו נעשה כזה משחק קטן של תנועות תואר, וכדי שבאמת נזהה אתכם מחדש, אז כל אחד לפני שאני אשאל אתכם שאלות, ופשוט תגידו את השם, בסדר? מריץ' וראץ' יוצא ריץ' ראץ' מפר ואין שוף פר שוף. רמי, אותך בטוח מזה, אתה רמי הג'ינג'י? אני רמי הג'ינג'י. כזאת אני מה לעשות, אומרים שאני יפה כזאת. ואת? רמי. זה... נעמה היפה
היה כיף? היה קשה, לא היה רק כיף. הרבה שעות של צילומים, כמו שהיום הזה, היו הרבה שעות של חזרות, ושוב פעם לחזור, ושוב פעם ומעייף, ובסך הכל היה מאוד מעניין. טלוויזיה. ואתה? אופיר? אני אופיר. אתה מתרגש, נכון? אני מאוד מתרגש, אני בדרך כלל בצד השני של המצלמות. מה אתה עושה? היום אני עוזר צלם בטלוויזיה הישראלית, בערוץ. כן, הוא משלנו. גילת. שלום גילת. הלאה. גילת, היית עושה ריצ'רץ' היום? חופשי, אבל... התוכנית נמגרה, אמרו לנו שהגענו לשיא, אנחנו מבוגרים ושלחו אותנו הביתה. ואני חושבת שהיום אפשר לעשות איתנו איזה מפגש ל-30 ומשהו. שלום. שלום. מירב. שלום מירב. מירב. רציתי לדבר קצת על התלבושת שלנו, שהיא עד עכשיו אופנתית, פשוט אני בעניין הזה, אני באופנה מתעסקת. ועד עכשיו שחור לבן פסים זה הכי אין. שלום. שלום. שלום יפעת. כן, כן. יפעת, מה את עושה היום? אני בקטע של אומנות, תכשיטנות, איפור. היית עושה ריצ'רץ' היום? בכיף. איך קוראים לך? סבא. אתה עושה חדשות, נכון? אני עושה חדשות. כלומר, הייתי לפני המצלמה, ועכשיו אני מתחבא מאחוריה. אז בעצם נשארתי באותו ענף, אבל בכיוונים שונים. ריצ'רץ', שלום. שלום וברכה. אני מני. אני הייתי עם הטיפה גם. זה מני עם הטיפה. שלום מני. מה אתה עושה? אני מתעסק במוזיקה יהודית דתית. חזן, אם תקרא לזה ככה. אתה חזן? אתה יכול לתת לנו תו? כן, תן לנו תו. את הריצ'רץ' נפתח נפתח. עכשיו נשאר, כן, בהחלט. שלום. איך? דובי. אלון דובי. זה דובי. ריצ'רץ', יוצא ריצ'רץ'. יורד בקרפיון, אורפיון. מריצ'רץ', יוצא ריצ'רץ'. מתרצייה ומפלצת יוצא? מפלצת. לא! קרציפלצת! נכון? אני הלכתי עם זה שנים. לקרציפלצת! שלום דובי, מה אתה עושה היום? אני מעצב תעשייתי. תודה רבה. שלום. שלום. דינה? להיות בת יחידה ולפעמים קצת לקונה. למה לאחרים יש עם מי לשחק בבית ולי אין מין לוקסוס שכזה? אני צועדת באומץ לקראת הסרט הארוך הראשון שלי, למדתי קולנוע. שיהיה בהצלחה. שיהיה בהצלחה לכולכם. בהחלט גרמתם לנו עונג רב. תודה רבה לריצ'רץ'. הרבה שנים אחרי ריצ'רץ' החליטו לחזור לרעיון של תוכנית בהשתתפות ילדים. והתוכנית היא? תופסים ראש. בהשתתפות נתן דטנר ו... מי שהיו אז תלמידי בית הספר לאומניות בתל אביב. לכל מי שתופסים עניין, לכל מי שתופס בזמן, לפני שנתפסו כיוון, תמיד עקפו בגיוון. כל מה שיעלה ודעת נדרוס, אני יכול לעצור את השמחה הזאת? דטנר. אתה שחקן נורא מנוסה, נכון? כן, מה... מה פתאום אתה עושה תוכנית עם... אתה יודע שילדים וכלבים זה דבר ש...
גונב את הצגה בצורה, איך אתה עושה תוכנית טלוויזיה עם ילדים שהם הכוכבים? קודם כל הם לא ילדים, הם היו חיות. חוץ מזה... זה ערבוב מסוכן כבר. זה בכלל, מצב מאוד לא טוב. אני, האמת שאני בכלל המום, זה, תראה, אני עכשיו ראיתי, תסתכל, תן לי רגע את המיקרופון, תסתכל איך הם נראים. מה, לא, לא, תישאר. אבל תסתכל רגע איך שהם נראים היום. כלומר, יש פה כמה, אני לא רוצה לעשות לכם פה חידון מי זו מי, כי אתם פשוט תזהו פה את כל הסטארים האלה, המדהימים האלה, כוכבים היסטריים יפים ויפות, וזה בעצם מאוד התוכנית שלנו. קהל בבית יושב, ראית אותי עם השערות? היום זה חלק מהעניין שנקרא פלאי האיפור. אין מה לעשות. אנחנו, זו מסוג התוכניות שישבו אנשים בבית ויגידו, וואו, איך הם הזדקנו. יאללה, תראה את ההוא, איך הוא נראה. זו התוכנית, אבל תמיד כיף להיות עם נוער, כי בכל אופן שאתה מסתכל עליהם, אתה מבין כמה אתה גדלת ועד לאן. תסתכלו טוב עליי, חבר'ה, אתם תגיעו גם אליי. ודאי. משהו קטן. אני רציתי, מעבר לכל התודות שאמרו כאן הערב, זה, אני באמת רציתי להודות לדטנר, מורי ורבי, שכשאף אחד לא שם לב, אז אני הסתכלתי איך הוא, כשהוא לא יודע את המילים, הוא יודע בדיוק את התנועה מה לעשות, שאף אחד לא ישים לב, את הריקודים. אז באמת, המון תודה. טוב לשיר איתך פתאום, לרקום חלום, לרקום חלום. תודה רבה לכולכם. כל הכבוד לך. אתה נראה מצוין אגב, אמרו לך את זה? תודה, אתה משקר טוב, אמרו לך את זה? תודה רבה. חלק מילדי תופסים ראש התאהב כבר אז בטלוויזיה, והחליטו להמשיך מתופסים ראש לצעירי תל אביב. קבלו אותם. צעירי תל אביב ותופסים ראש לבצע כאן שיר משותף, בבקשה. עוד שהייתי פספוס והלכתי לגן, הייתי מיד מסדר שם את הבלגן. הייתי מתוק ומצוחצח, אז הם אמרו, הוא זיס כל כך. אז הם אמרו, זה ילד פלא, אין כבר היום טובים כאלה. לא מאחר, הוא בזמן מתעורר. אף פעם לא נוזל לו הארטיק. לא מפוזר ולא פריק, הוא מוזר ואוכל תמיד בפה סגור. לא מפהק, בידיים אוכל. אף פעם לא לועס את המסטיק. מת להיות בכיתה התורן, הוא מת, אל תרד גם. אנחנו כל כך חמודות, מתוקות ותמימות, לנו תמיד יש סרטים, רדרדים בצמות. סליחה ותודה על כל לשון, בערב תמיד בזמן לישון, ומצחצח את השיניים בכל שעה או שעתיים. לא מאחר ובזמן מתעורר, אף פעם לא נוזל לי הארטיק. לא מפוזר ולא פריק, הוא מוזר ואוכלת תמיד בפה סגור. לא מפהק, בידיים אוכל, אף פעם לא לועס את המסטיק. מת להיות בכיתה התורה, הוא מת, אל תרד גם. גם בקצב הריקוד, גם ביחד, גם לחוד, צרוק את הצרות, בואי למסיבה. כאן יעלו בטוח כל מצבי הרוח, אל תעמוד נבוח, בוא כבר, סוס כבר, כי
בין כל הידידים, החיים כבר לא כבדים. זרוק את הצמות, פה אין המסיבה. כאן ירום בטוח, כל מצבי הרוח, אל תעמוד נפוח, בוא כבר, זוז כבר. ילדים, הדבר הכי חשוב בעצם זה הילדים, לא? ומה שעוד יותר חשוב מזה, מהילדים, זה בעצם מה הילדים חושבים על תוכניות הילדים. אז אני עכשיו ניגשת לדור ההמשך, לילדים של האומנים המפורסמים והגדולים שהופיעו כאן היום. אביטל, איזה תוכנית טלוויזיה את הכי אוהבת? זבזפים. זבזפים? שילמתי לה. ואת הבת של חני, נכון? איך קוראים לך? מאי. מאי, איך זה להיות הבת של חני? כיף. אבל לפעמים יש גם חיסרונות, כי יש כל מיני פעמים שלא יוצא שאימא בבית, שלפעמים שצריך אותה, או שלמשל רוצים ללכת איתה לאיזו מסיבה בית ספר, שזה לא יוצא שהיא יכולה להיות איתנו, אבל בכל זאת יש גם יתרונות בזה. בטח, זה משתלם. את הבת שלך, אני נחמיאס, זה הכי שווה בעולם, מה קרה לך? ואת הבת של נתן דטנר, נכון? כן. איך קוראים לה? שרון. שרון. את גאה באהבה? כן. הכי בעולם? כן. נתן, גאים בך. ואתם שניכם הילדים של... ואתם שניכם הילדים של חנה, נכון? כן. שמות? איתמר. איתמר ו? בן. ו... מה אתם רוצים לעשות שתהיו גדולים? אחרי שאתם מכירים את העולם הזה מקרוב ויודעים את היתרונות והחסרונות שלו? לא יודע. להיות בתחום של אימא? לא. לא, ואתה? לא בתחום של אימא, אבל אני יכול להיות מפיק. מפיק. רוני וייס, המפיק המוזיקלי של כל הערב הזה, ובכלל של עוד כל כך הרבה דברים, זאת אומרת, אבא שלך, אני חושבת שהוא אחד האנשים שיותר משפיעים על המוזיקה בארץ, הוא לוקח אותך לפעמים לאולפן? וכיף לך שם? כן. מה הכי כיף בלהיות הבת של רוני וייס? שהוא מלמד אותי טובים. תודה רבה לכם, ועכשיו אנחנו ניתן לכם הזדמנות לשיר עם ההורים שלכם ועם כל מי שהיה כאן היום בערב את שיר הסיום של התוכנית הזאת. בבקשה. יד ביד כך בשרשרת והדרך מתקצרת את ידי כך בידך יחד כל המשפחה איש אחד בלב אחד יחד יד ויד יד ביד ולב המסך קטן לעולם אך הוא פתח לעולם יחד כל דבר אפשר דור לדור כך שר יד ביד ולב ולב ככה כל דבר הולך תסיטאי במאי זמרת כל פרט עובד חושב יחד מרימים תוכנית יחד תמיד יד ביד ולב ולב
ביד ולב אל לב, יחד כל דבר הולך. יד ביד, כך בשרשרת, והדרך מתקצרת. באחד שירנו רב, איש אישה ואיש ועם. יד ביד שלום נאמר, יחד למחר. יד ביד ולהיזכר, כי 30 שנה של תוכניות ילדים זה בהחלט לא מעט. אבל כמו לכל תוכנית, גם לתוכנית הזאת יש ליינאפ, תאמינו או לא, מתוזמן ומדויק. עוזרת הבמה יושבת עכשיו בקונטרול עם הסטופר, בלחץ, סופרת את השניות האחרונות של התוכנית, והבמאית כבר נתנה, כן, כן, תאמינו או לא, נתנה הוראה לנתב להיות מוכן עם הרולר. הרולר זה הרשימה שמורכבת משמות כל האנשים שנתנו חלק בהכנת התוכנית. והפעם, הרולר למעשה כולל את שמות כולם, שאני לא אתאה, המפיקים, הבמאים, עוזרי ההפקה, התחקירנים, התסריטאים, התפאורנים, המלבישים, המאפרים, אנשי האביזרים, המנהלים המוזיקליים, הצלמים, וכמובן האומנים שהגישו, שרו, שיחקו ורקדו כדי להנעים לילדים שלנו את אחר הצהריים. בהסתיים התוכנית, האנשים האלה בטח יגידו כמו תמיד שזהו, וזו פעם אחרונה שהם עושים דבר כל כך מטורף, תמיד הם אומרים את זה. אבל אני יכולה להבטיח לכם שכבר מחר בבוקר ייכנס מישהו למערכת תוכניות הילדים ויגיד, יש לי רעיון חדש לתוכנית ילדים חדשה, והכל יתחיל מההתחלה.